עם ישראל היקר, זה הזמן לפיוס. והילד הזה יושב לו במיאמי עם תספורת של שנות ה-80, ומי משלם לו על ההבטחה שם? כולנו משלמים. קאט. יוסי, לא ככה, זה לא טוב, אתה פוגע בעצמך. לא יתרו לך התפקידים. תחשוב, אחדות. אחדות. זה זמן אחדות, אתה צודק. איך זה, אוקיי? יש. עם ישראל היקר. זה הזמן לאחדות. כי עכשיו המשטרה מפעילה אלימות נגד משפחות של חטופים. יש F-35 ששר האוצר שלא עשה צבא, לא מוכן לקנות, מול היופי! נשבע על ז... יוסי, קאט, כפרה עליך. יכול להיות שאתה צודק ב1000%, אבל אתה פוגע רק בעצמך, אתה פוגע בפרנסה שלך. רגוע, לאט. בסדר. אוקיי, סליחה. עם ישראל היקר, זה הזמן לשינוי, זה הזמן לבחירות, צאו להפגין. זה היה מצוין. תודה. סבבה. תשמע, טוב, זה הממשלה הכי גרועה ever. ההוא נעלם לניתוח בקע, היא רוצה שיגידו לה תודה? ממשלה של הזמן.